טוב, אז הקפאתי את הטנבול, הנה התותי. עשיתי בטבול. היא אמרה... צריך לחמם את זה שזה יהיה דבש. איך זה יכול להיות דבש? או איך זה יכול להיות דבש? היא אמרה במיקרוגל. וואו, איזה פסטה במביני. אני אעשה דבש. אתה יודע, רוצה לטעום ביס? לא. רוצה לדעת הראשונה להיות זאת שטועמת את הביס? וואו! וואו! אליה! איזה טעים! תביא לי טוב. תביא צלוחית, מהר! וואו, אליה! האם? אז זהו. שיהיה מזלגיטו, קנטניטו, בומברדילו, מזלגיטו. זה נשמע טעים אבל לא. תביא לי עוד ביס. לא. פו, מוח. זה חריף. סבבה. סבבה. נחמד. אתה לא מטורפים, סבבה. ראש כפית. בואי, תביא. לא. זה שלי. העיקר סבבה. ערבי. בטעימות. וואו, זה טעים, אליה. מה וואו, מה וואו? איזה טעים, אליה. כל אצלה אליה. איי! כל אצלה אליה. נו, טעים? נחמד. אז את לא אוכלת איתי. אני בחיים לא קוראת לך דוד, אני קוראת לך דוד רפאל כל אחד, כל מה שידעתי. קודם כל תמיד הייתי קוראת דוד ולא דיוויד, ומה שאמרו לי רפאל, אז אני תמיד אומרת דוד רפאל מתחיל. תביא לי עוד. לא. למה? מה קורה? זה נדיר. שנאכל כולם ביחד. תביא לי טיפון. ועדים לשמחה כל טיפה. יאללה, אחרון. אחרון. תודה. לפי שמה שיצא יפה עם כל הבלונים וכל זה, גם תסבירו את זה. איזה עשן. יאללה. נחסה אותו בדקה אחרונה. אליה, עכשיו תקראי לו אופק. מה יש פה? מה זה, אליה? מה את חוממת פה? אמא! די! מה אליה שמה כוס זכוכית שם בפנים במיקרו 2 דקות? אמרתי. אני תכף אראה, מה אכפת לי? תיזהר שלא זה לא ירתח ושלא תסתרף לי. לא, תביא. חכי עכשיו שזה יתקרר שנייה, חכי לא תביא, לגעת. אני צריכה... לא לגעת, זה יכול להתפוצץ לך ביד, חכי. צריכה איזה חם. נדיר. מה זה?
נדיר. איזה טעים, נכון? תפוח. ממכר. וואי, הנקניקיה הזאת חרא בלבן. איך את מדברת? איך את מדברת? היא לא טעימה. איך מדברים? לא. איזה לא לברברת. נדיר, די. זה... מה זה? טוב יופי, ברוך השם שעשית את זה לסדר והכל, אמא שלי ממש כאילו דאגה, היא גם עשתה לדוד דרך אגב, לא יודעת אם היא אמרה לו שעשינו ביל, הוא יצא, מי יצא, אז היא עשתה גם לדוד בנפרד, כאילו, בלכו אותו, באמת, כולנו אמרנו, יודעת, רפואה שלמה וכל זה. מתי זה יתקרר? הלו. מה אומר? יש לי מים. אורי פה מתגעגע אליך, מתי אתה בא? עכשיו אוכל, ואז אני עוד איזה 20 דקות. טוב, אני אדבר איתך, לא יודע, אני נראה לי צריך ללכת, אחי. טוב, אחי. טוב, דבר איתי. טוב. לא יודע, זה נקטע, וידאו נקטע, זה מוכן. שמתי מים קרים. זהו, בקיצור שעשינו... הוא יצא, אני מתראה, לדעת במשחק. אנחנו בירכנו אותו, רפואה שלמה והכל, ממש. אמרתי, באמת, עם דמעות היא עשתה את זה. ברוך השם, היא הייתה כל הזמן בקוצים שלא הלך למיון או משהו, וזה באמת, עינת, הוא אמר לא אוהב. לעשות את זה כרגיל והכל. זה יכול להתפוצץ? עכשיו, לא, אבל תזהרי, תתני לו עכשיו להתקרב. זה צריך להיות טיפה חם, אבל בסדר. ממו. אלה ממו. אמא, בואי רגע תראי בבקשה. הנה אור, היום זה ספירת העומר מתחילים. מתי מתחיל? כתוב לי היום, תתקשר לרועי, הנה, מעכשיו ספירת העומר, הרב פינטו כתב. זה עוד קצת נראה לי. נכון? כן, אבל זה עכשיו על יש יותר שונה. קח שיפוד! ומתי הם הצטמצמו המורים? קח שיפוד. אמרתי, סגור את הסיר. אתה יודע, אופק אמר לי לא לסגור. איזה שיפוד? אפשר לתקוע את זה בתוך הכוס. מה לתקוע? חמאטוס. מה לעשות אבל? לתקוע את זה בתוך הכוס. רק תאכלי כמה... אין לי פה, איפה שמתי את השיפודים? אין לי מושג. רק לא, תאכלי פלחים. מוכן? לא, מה הם צריכים להצטמצם? תקשיב, נראה לי אתה עולה אחים. אני יודע. אמא, תביא... אני לא מביאה כלום, אני יכולה... או טעם מהכפית הזאת, אז אם אתם עושים... אליאס, תגיע. אז לא. אליה, לא טעמתי. את אלופה, אליה. תביא את הסכין בצד. כל התחתית דבוקה. כן, אמא הביאה לי סיום מה דפוק. להביא? לא דפוק, אתה שמת על אש גדולה. תביא את הסכין ואת התפוח, מה להביא? זהו, מבחינתי זה מוכן, אתה לא רואה? תחילי. אמא אמרה שהמים עוד צריכים קצת עוד קצת, כן. להצטמצם. בוא נגיד עוד 4 דקות זה מוכן. אז תחפשי אותו. כבר זלזלתם. בוא ניתן, זה מבחן הטעימה, לא יודעת איזה טעים בכלל, חכי אל תתאמי עכשיו. חכי רגע, אליה, חכי רגע. לא יודעת איזה טעים. אליה אמרה נדיר. חסר מלח אור. שמה לך? אוקיי. בוא נשים. תסבלי עוד, מה טובלת? שנייה אחת. כמה לשים? כפית? ממתקסים. כפית? בוא, נראה לך פחות, מה? אם צריכים שזה יהיה כזה עם בועות, שזה יהיה ממש... אז כמה מלח? בואי תגידי לי שזה כמה. יהיה ממש... פותח. כן. לא, שזה יהיה ממש שחור אמרת... כזה. אז שזה לא יהיה שמת כמו מספיק דבש. דבש, כי לא שם. מה שם פה? מים ומר? הרבה. מים היא אמרה שיש כפית סוכר. מה זה? אמא, איך את נופלת לדבר הזה?
זהו, סגור. לא, אם טבלת אותו עכשיו בקרח זה לא יהיה. מישהו ביקש ממך, כאילו. יש מים להתקלח? אני מתקלחת עכשיו. ואמא שלך, תראה את עליה. 10 דקות היא שמה אותה בהקלטה. יש לה מלא הקלטות כאלה של 8 דקות, של 10 דקות, 20 דקות. בגלל זה אין לה אחר כך טלפון.